אני אלונה שכטר ואני חולת פסוריאזיס. לפני 28 שנים בערך, כאשר הייתי מנצחת מקלות קלאסיות, התעוררתי בוקר אחד וגיליתי שיש לי פריחה על העור. קפצתי לקופת חולים, משם שלחו אותי לבית החולים, ובעצם התחלנו סדרה של טיפולים, 9.5 חודשים של טיפולי קורטיזונים, במשחות, בכדורים, בזריקות. אחרי 9.5 חודשים הייתי מאוד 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 גדולה ונפוחה, ואז החלטנו לתת לגוף להירגע. כעבור חצי שנה התחילו הרופאים לטפל בי בהקרנות בשיטת הפרובה. שיטה מאוד לא נעימה שגם לא עזרה, ובעצם אחרי מספר חודשי טיפולים הודיע לי מנהל המחלקה שהוא לא מסוגל לעזור לי יותר, ואני צריכה ללכת הביתה וללמוד לחיות עם המחלה שלי. באותה תקופה הייתי אימא לשניים קטנטנים. כל ילד ככה שהיה קורא לאמא, ואמא הייתה עושה את התנועה הכי פשוטה של סיבוב הראש, התנועה הייתה פוצעת את אזור הצוואר. או ברגע שהייתי רוצה להרים את אחד הילדים, הייתי פוצעת את הכפלים בידיים. היה ברור לי שככה אני לא הולכת לחיות, והתחלתי להילחם. ראיתי רופאים וראיתי הומאופטים ועשיתי דיקורים סינים. שום דבר לא עזר עד שהגעתי אל אדם בשם דוקטור רבינוביץ', מומחה לצמחי מרפא לפי תורתו של הרמב"ם. האיש הסתכל עליי ואמר לי בצורה חד משמעית, אם תעשי מה שאני מבקש ממך, גג שנה את נקייה. הוא לקח כל מיני חומרים והתחיל לרקוח אותם עם נוזלים ושמנים, הכניס לתוך קופסאות. לאט לאט, כעבור 2-3 של שימוש, העור התחיל להירגע, הפצעים התחילו להירגע. העור קיבל פתאום לחות, התחלתי להזיז איברים וראיתי ששום דבר לא נקרע ולא מדמם יותר. ואחרי 8 חודשים הייתי נקייה. ואז שאלתי שאלות קשות, מי הוא דוקטור רבינוביץ'? מה עם צמחי המרפא האלה שהוא השתמש בהם? אמרתי, אם הוא פתר לי את הבעיה, אולי אפשר לפתור בעיות יומיומיות לכולנו. פטריות, שפשפות, אטופיק דרמטיטיס, פסוריאזיס, פצעי בגרות לילדים, דחורים, סתם קמטים, סתם כתמים חומים. באותו רגע עזבתי את המוזיקה, יצאתי ללונדון, שם למדתי גם דרמטולוגיה וגם צמחי מרפא, והבנתי מה עשה דוקטור רבינוביץ'. הוא נתן לנו את צמחי המרפא בריכוז הכי גבוה שמותר לפי רישיונות משרד הבריאות, ולכן ההשפעה הייתה בינגו. אני עומדת בראש חברה מאוד גדולה שמייצרת צמחי מרפא לחברות קוסמטיקה וכמובן לחברת אלונה שכטר. אני בעלת מרפאת מומחים שכוללת מספר רופאים בכל מיני תחומים, ועכשיו איתכם כל הסודות על רגל אחת, איך להיראות הכי טוב שאפשר, בלי לבזבז זמן וכמעט ולא להוציא כסף. לפניכם מספר סרטונים, כל סרטון ידבר על תחום אחר. להתראות.